אוקיי, המטרה תהיה לדבר כמה מילים על סיקל סל דזיז, אנמיה חרמשית, שאתם רואים שכתוב פה HBS דזיז, זה בגלל שפשוט המחלה היא הימוגלובין מסוג S. יש כמה סוגים, סוג של סיקל סל זה סוג S. אז בואו נתחיל לדבר על זה. קודם כל, ההימוגלובין S זה ההימוגלובין שאנחנו רואים בסיקל סל דזיז. עכשיו, אנשים יכולים להיות הומוזיגוטים או הטרוזיגוטים. בהטרוזיגוטים, כלומר, כשיש אלל אחד תקין ואלל אחד פגוע, אז יש להם גם המוגלובין נורמלי, מוגלובין A, ועוד בהומוזיגוטים יש לנו רק את המוגלובין S. פתופיזיולוגיה, די דיברנו על זה, אני לא הולך להרחיב על זה. נורמל אדולט זה המוגלובין A, סיקל סל המוגלובין S אמרנו. עכשיו, יש כל מיני אקססרבציות, הרי בסיקל סל דזיז מה שיש זה שכדוריות אדם נהיות סיקלינג, נהיות חרמשיות, אתם יכולים לראות פה, כדור אדם כאלה ישרות, ארוכות, זה הסיקלינג, ועכשיו הם יכולים להיתקע בכלי דם ובכך לגרום לאוקלוז'ן, לחסימה, וזה גורם לאנשים האלה לכאבים ודברים כאלה. יכולים להיות להם כל מיני זיהומים, אתם יכולים לראות את הסימנים, שימו לב פה לווזו-אוקלוזיב קרייסיס, זה דברים כואבים בגלל שיש להם בכל מיני איסכמיה, בכל מיני רקמות, שוב פעם, כי הכדוריות שהן לא בצורה טובה, נתקעות וגורמות לאיסכמיה. קרייסיס הפלסטי, אתם יכולים לראות פארווירוס B19, אתם מכירים אותו, שיכול לעשות קרייסיס הפלסטי. אקיוט צ'סט סינדרום, זה אחד הגורמים לתמותה, שוב פעם, חסימה של כלי דם, בעייתי. סיקווסטריישן קרייסיס, זה יכול להיות נגיד בתחול, בכבד, זה יכול לגרום לפגיעה בהם, ובכך בסופו של דבר לזה שהתחול שלהם ייפגע והכל. יכול להיות גם פריאפיזם, כן, שהאיבר מין פשוט נתקע. טוב, כל מיני קומפליקיישן, אז אם נגיד אנחנו מדברים על זה שהתחול נפגע, אז בעקבות זה יכול להיות לנו כל מיני פגיעה בזה שהגוף לא יכול להתמודד נגד חיידקים שהן encapsulated. זאת אומרת, ניסריה גונוריאה, פנאומוקוק, אימופילוס אינפלואנזה, כן. ולכן גם מנסים לחסן את האנשים האלה. ואיסכמיות חוזרות, שוב פעם הרעיון של אותם תאים סיקלינג שלא עוברים בכלי דם טוב, יכול להביא שיהיה להם שבץ, פגיעה בכלי דם בכליות, ואז קידני דזיז ודברים כאלה. הטרוזיגוט סובלים פחות, אבל עדיין יש להם יותר סיכוי לדברים כמו פולמונרי אמבוליזם, כרוניק קידני דיזיז ודברים כאלה. הסימנים יכולים להיות להם אנמיה ופאזה אוקלוזיב איבנטס. בעקבות האנמיה הזאת, זה אנמיה בעצם של המוליזות, ולכן יכול להיות להם ג'נדיס. יכול להיות להם גם חולה ליטיאזיס, אבנים בדרכי מרה, בגלל הפגיעה בכדור אדם שמתפרקות, בילירובינולה ודברים כאלה. ואז אוקלוזיב קרייסיס, זה יכול להיות כואב, נותנים להם נגד כאבים, זה יכול להיות בכל מיני מקומות, זה יכול להגיע עד כדי כך שזה ימנע זרימת דם לאזורים מסוימים, לעצמות מסוימות. אתם רואים פה למשל שיכול להיות באזור ההיפ, מה שיכול לקרום לנו אבסקולר נקרוזיס של ראש הפמור, שאם אתם זוכרים זה אזור שגם ככה זרימת הדם בעייתית אליו. קיצ'ס סינדרום, נורא בעייתי, כאבים בחזה, חום ופולמונר אינפילטרץ, פגיעה בריאות, הדבר יכול להביא להיפוקסמיה, קוצר נשימה, וזה יכול גם להרוג. אז איך אנחנו עושים הבחנה? אתם יכולים לראות פה, משטח דם, המוגלובין אלקטרופורזיס, שם אנחנו נראה את הרי המוגלובין אלקטרופורזיס, בודק איזה סוגי המוגלובין יש לנו. בהומוזיגות נצפה רק להמוגלובין S, בהטרוזיגות להמוגלובין S ו-A. שימו לב שיש גם פרנטל דיאגנוזיס, בעזרת DNA טסטינג, וכמובן משטח דם, שאז נראה את הסיקלינג, וסולוביליטי טסטינג. אתם יכולים לראות פה שבזמנים שונים עושים בדיקות שונות, לא ניכנס לזה, פה אתם רואים את המשטח דם, שרואים את הסיקל סל, את אותם תאים. מבחינת פרוגנוזה, בהומוזיגוטים מדברים על יותר מ-50 שנה שהם יכולים לחיות, ולאט לאט המצב משתפר. טריטמנט, אז לזיהומים נותנים אנטיביוטיקות, נותנים לווזו-אוקלוזיב פיין נגד כאבים, לפעמים נותנים להם טרנספיוז'ן כדי להחליף את אותו המוגלובין S בהמוגלובין תקין יותר, בעיקר בילדים אתם תראו את זה, רק תזכרו שכשנותנים הרבה מנות דם, הדבר יכול לגרום ל-Iron Overload, עודף של ברזל, ואז לפעמים צריך לטפל בדבר הזה, כי Iron Overload מן הסתם הוא לא טוב. בגלל שיש לנו המוליזה, אז אנחנו מאבדים חומצה פולית, צריך לתת להם פוליק אסיד.
immunization, אמרנו, פגיעה בתחול, ולכן קפסולית בקטריה צריך להגן, ולכן עושים immunization להמופילוס, למנינגיטיס, לפנומוקוק. והידרוקסיוריאה, שהידרוקסיוריאה יכול להגביר את רמות ההמוגלובין F, שזה המוגלובין העוברי, ובכך גם להוריד את המוגלובין S ולשפר את המצב. אוקיי. לא ברור אם intravenous hydration כזה עוזר, אבל בגלל שדהידרציה, חוסר בנוזלים, גורם לסיקלינג ויכול לגרום לקרייסיס, אז משתדלים בכל זאת לשמור על הידרציה טובה. טרנספיוז'ן, אתם רואים פה כל מיני אינדיקציות במצב אקוטי לטרנספיוז'ן, אתם יכולים לראות פה את הדברים השונים, כל מיני פריאפיזם, הפלסטיק קרייסיס, פרגננסי, אקיוט ספלניק סיקונסטריישן, קרדיופולמונרי סימפטומס, אז אפשר לתת בעצם סימנים, סוג של אנמיה קשה ודברים כאלה. אוקיי. מבחינת curative treatments, אפשר לתת hematopoietic stem cell transplantation, רק תזכרו שכשעושים השתלת מי החצם, המשמעות היא גם שיכולים להיות סיבוכים, כן, כל ה-GVHD, graft versus host disease, בהשתלת מי החצם, ולכן לא תמיד עושים את זה, למרות שזה curative, כלומר מרפא. מתחילים לדבר על ג'ין תרפי כדי לטפל באותו המוגלובין S שנוצר, אבל זה בהתפתחות. איך שומרים על רמות בריאות טובות? אמרנו חיסונים, למנוע זיהומים, אנטיביוטיקה פרופילקטית, אפילו including continuous prophylaxis עם פניצילינים, לשנים אתם רואים, נותנים הידרוקסיוריאה כדי להעלות המוגלובין F ולהוריד את המוגלובין S שלנו, ופולט כי יש פירוק של כדוריות ומאבדים פולט. אתם רואים, 1 מיליגרם orally once day, זה הפולט. טוב, בסדר. אתם רואים פה שבילדים גם מנסים לעשות טרנסקרניאל דופלר, זה כדי לבדוק את הסיכון שהילדים יהיו עם שבת. תזכרו, יכול להיות איסכמיה, טרומבוזות ודברים כאלה, וגם עושים להם לפעמים כרוניק טרנספיוז'ן כדי להוריד את הרמות של המוגלובין S, לזכור שיכול להיות איירון אוברלוד. מתחילים להתגלות כל מיני תרופות, שכרגע אני לא ממש אדבר על זה. זהו. זה היה כמה מילים על סיקל סל דזיז, אנמיה חרמישית, אותו המוגלובין S דזיז. תודה רבה לכם, דיברנו קצת על הסימנים, על האנמיות, על הסוג של המוגלובין, על איך זה מתפתח, על אקססרבציות, על הקומפליקיישן, על הסימנים, על איך מאבחנים את זה, סקרינים שיכולים להיות, איך רואים את זה במשטח דם, DNA ואלקטרופורזה, כדי למצוא את המוגלובין. דיברנו על טיפולים, כל מיני, גם על טרנספיוז'ן, על היתרונות והחסרונות, על משטח דם ועל דברים כאלה. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב קרדיט למרק, מפה אתם רואים, אני מביא את זה. זה היה, אני מכיר משית כמה מילים על סיקל סל דזיז, וזה הכל.